אוקיי, אז בסרטון הזה אני אסביר איך עורכים עמודים. ברגע שנכנסים למערכת, יש פס שחור שרק מי שבתוך המערכת יכול לראות אותו. ודרך הפס הזה אנחנו נגיע לכל עמוד שאנחנו נרצה ונוכל לערוך אותו בקלות. לדוגמה, אם אנחנו ניכנס לעמוד כוח אדם. אוקיי? יפה. זה עמוד כוח אדם, ואנחנו נרצה לערוך את התוכן. אז אנחנו נלך פה לבר השחור. נסגור את זה. נלך פה לבר השחור ונלחץ על העיפרון. ומה שיקרה עכשיו, אנחנו נוכל לראות שאנחנו יכולים לערוך את הכותרת. יכולים לערוך את הכותרת, את הטקסט הפנימי וכל תוכן אחר שנרצה לסמן בצבעים או להוסיף תמונה. בנוגע להוספת תמונה, אפשר לשים את הסמן של העכבר איפה שאנחנו רוצים שהתמונה תופיע וללחוץ הוספת מדיה, העלת קבצים, בחירת קבצים ולבחור קובץ כלשהו מאתר, או אפשר גם לבחור מקבצים שכבר העלינו בעבר, ספריית המדיה, ללחוץ על הקובץ, להכניס לתוכן, ואפשר לשחק עם הגודל שלו. אם אנחנו נלחץ על התמונה, נוכל לשנות את האחוזים, לסמן אם זה יהיה במרכז, מימין לטקסט, משמאל לטקסט, ללחוץ update. אנחנו רוצים את זה יותר קטן, נקטין עוד, update, ובסוף, אחרי שעורכים כל מה שצריך לערוך בעמוד, לחוץ עדכון. אוקיי, זה סרטון הדרכה על איך לערוך עמודים. אם אנחנו רוצים לצפות בעמוד שאנחנו יצרנו או שינינו את התוכן שלו, אנחנו פשוט נלחץ על הצג עמוד. אני לא אעדכן את זה עכשיו, כי אני לא רוצה את השינוי הזה, אבל בכל מקרה אני אלחץ על הצג עמוד שנראה שיש לנו את האופציה לראות את אותו עמוד. אוקיי, אופציה נוספת, לצפות בעמוד או באתר. זה רכת בלשונית פה, מגיע נצח ישראל, אל האתר, לחוץ קליק ימני ולפתוח בכרטיסייה חדשה. ככה הכי נוח, כי כשאנחנו עושים את השינויים, נגיד ועשינו פה שינוי ולחצנו עד כן, אז במקום ללחוץ על הצג עמוד אנחנו תמיד יכולים ללחוץ על הלשונית הזאת וללחוץ על כוח אדם ולראות את השינוי שעשינו או שאר העמודים. ואז דרך נוספת שבה אפשר לבצע שינוי ולצפות בו ביותר קלות, או שאפשר פשוט מאוד ללחוץ הצג עמוד, קליק ימני, פתח בכרטיסייה החדשה. ככה אנחנו נוכל להישאר ועדיין לערוך ולראות איך נראה השינוי באתר עצמו. אז זה סרטון בקשר לעריכת עמודים.